שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם הכרנו מה זה מרחב וקטורי מעל לשדה F. העולם שבו מתקיימת האלגברה הלינארית. היום אנחנו נמשיך לראות עוד כמה דוגמאות סטנדרטיות. בואו נתחיל. תחילה נזכר בהגדרה של מרחב וקטורי. יש לנו קבוצה V, יש לנו שדה F, בקבוצה V אנחנו מחברים, F מספק לנו סקלרי בשביל לבצע כפל של איבר מביא עם איבר מהשדה F, עם הסקלר. V נקרא מרחב וקטורי, מ"ו, מעל השדה F, עם לכל U, V, W ב-V, כל שלושה וקטורים בקבוצה, וכל אלפא בטא, שני סקלרים בשדה F, ללא יוצא מן הכלל, מתקיימות כל 10 התכונות הבאות. ועכשיו אנחנו פשוט נריץ את כל 10 התכונות, ובשלב הזה אני אצטרך להניח שאנחנו זוכרים את התכונות. שימו לב, אין פה שום תכונה מוזרה. כל התכונות זה דברים שמאוד טבעי לבקש. סגירות, אסוציאטיביות, קומוטטיביות, קיום אדיש, קיום נגדי. שום תכונה פה שאפשר לפתוח סוגריים הכל מאוד טבעי לבקש. עכשיו בואו נמשיך לראות את הדוגמאות. ראינו כבר מטריצות מסדר M על N עם איברים בשדה F, שהם יהיו מרחב וקטורי מעל השדה F. איזה פעולות בוחרים? חיבור וכפל בסקלר רגילים במטריצות. עכשיו אנחנו נמשיך לזכור עוד כמה דוגמאות סטנדרטיות שילוו אותנו בקורס. מה זאת אומרת? בכל פעם שננסח תיאוריה, נדבר על מרחב וקטורי V מעל השדה F. בכל פעם שנרצה לתת דוגמאות, נבחר אחת מהדוגמאות הסטנדרטיות שאנחנו נכיר בשיעור הזה, שיעור שעבר, ובשיעור הבא נראה גם עוד כמה. אז דבר ראשון, אני רוצה להראות לכם עכשיו שני מקרים פרטיים של המטריצות מסדר M על N. המקרה הראשון זה מטריצות שורה. מטריצות מסדר 1 על N, שורה אחת. יש לנו גם את המקרה הפרטי של מטריצות מסדר N על 1, מטריצות עמודה. עכשיו אנחנו רוצים לא להבחין ביניהם, שמבחינתנו מטריצות שורה ומטריצות עמודה יהיו בדיוק אותו דבר, כל עוד מדובר ב-N איברים. אז תראו מה אני אעשה. מה מבדיל ביניהם? אם כאן יש לי N עמודות וכאן יש לי N שורות, הדבר היחיד שמבדיל זה 1 על או משהו על 1. בואו ניפטר מהאחד. מה נשארנו? זה Fn וזה Fn. עכשיו אנחנו לא רואים אם זה 1 על N או N על 1, פשוט Fn. והנה הקבוצה החדשה שאנחנו מקבלים. Fn זה יהיה מטריצות עמודה של עמודה אחת עם N איברים, A1, A2 עד AN, כש-A1, A2 עד AN נמצאים ב-F, אבל שורות יהיו אותו דבר, עמודות סליחה, יהיו אותו דבר כמו שורות. ולכן אנחנו מסתכלים על הקבוצה כ-Fn, שורות ועמודות יהיו מבחינתנו אותו דבר. ופשוט נקרא לזה Fn. כשנרצה להבחין בין שורה לעמודה, נגיד N על 1, 1 על N. כשאומרים Fn, שורות ועמודות יהיו אותו דבר. אבל זהירות. חשוב מאוד לזכור. אנחנו חייבים לשמור על חוקי הכתיבה. למרות שאנחנו כותבים Fn ולא מבחינים בשורות ועמודות, חייבים לשמור על חוקי הכתיבה. בואו נראה למה הכוונה. נסתכל למשל במטריצה, במערכת משוואות לינארית, יש לנו מטריצה A מסדר M על N, עם איברים בשדה F, ואנחנו כותבים מערכת משוואות A כפול X שווה ל-B. אנחנו מסתכלים עכשיו על X כאיבר ב-Fn, ו-B איבר ב-Fm, אבל כשאנחנו כותבים AX שווה ל-B, חייבים להקפיד. A היא מטריצה M על N, אם אני רוצה שהכפל יהיה מוגדר, אין לנו ברירה. X חייב להיות עמודה, נכון? הוא נמצא ב-Fn, אבל אנחנו חייבים לכתוב אותו כעמודה, למרות ששורה ועמודה זה אותו דבר. פשוט יהיה לנו שגיאת כתיב, ואנחנו לא רוצים את זה. מה תהיה התוצאה?
m על n, n על 1, התוצאה היא m על 1, לכן ה-b הזה חייב להיות עמודה. נשמור על חוקי הכתיבה. הפתרון הכללי, כשנסיים לפתור את המערכת, נוכל להגיד לכתוב את הפתרון בתור שורה, כי הוא כבר מנותק מהכפל מטריצות שאנחנו רואים פה. בואו נראה דוגמה. אני מסתכלת על המערכת a כפול x שווה 0, ואנחנו רוצים את הפתרון הכללי. מטריצה 2 על 2, כדי שהכפל יהיה מוגדר, העמודה x היא 2 על 1. התוצאה של הכפל היא 2 על 1, ולכן b כתוב כ-2 על 1. xy נמצא ב-r2, או c2, לא חשוב. 0, 0 נמצא ב-f2, אבל כתוב כעמודות, כדי שהכפל יהיה מוגדר. אבל כשאנחנו פותרים את המערכת, מאוד קל להבין מה קורה כאן, יש לנו x פחות y שווה 0, 2x פחות 2y שווה 0, הפתרון מאוד ברור לנו כבר לעין, xy שווה ל-xx. מותר לנו לכתוב את זה כשורות. עד היום הקפדנו תמיד לכתוב xy כעמודה. למה? כי xy נתון כעמודה. מה מאפשר לי לכתוב את התשובה בתור שורה? העובדה שאנחנו נמצאים ב-R2 ולא ב-R2 על 1. ב-R2 שורות או עמודות אותו דבר, אבל להקפיד על חוקי הכתיבה. עכשיו אנחנו גם יכולים להסתכל על המטריצה הזאת, A, 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, ולומר, השורות שלה, כלומר 1 מינוס 1 והשורה השנייה 2 מינוס 2, איפה הן נמצאות? ב-R2 ולא ב-R1 על 2. עכשיו נוכל גם להגיד שהעמודות שלה, 1, 2, מינוס 1, מינוס 2, במקום להגיד שהן נמצאות ב-R2 על 1, נאמר שגם הן נמצאות ב-R2. כלומר שיש לי מטריצה ריבועית, השורות שלה והעמודות שלה נמצאות באותו עולם Fn. הנה עוד דבר שצריך להקפיד. אסור לנו לכתוב 1, 2 כעמודה ועוד 3, 4 כשורה. אבל אמרנו ששורות ועמודות זה אותו דבר. נכון, אבל גם אמרנו שכדי לחבר מטריצות הן צריכות להיות מאותו סדר. ולכן אנחנו לא נכתוב ככה חיבור. מה נכתוב? נבחר שורות או עמודות, לא משנה מה, העיקר שיהיה מאותו סדר כשכותבים, שלא תהיה לנו שגיאת כתיב. 1, 2 עמודה, ועוד 3, 4 כעמודה, נותן 4, 6 כעמודה. עכשיו, אם אני מעבירה דף, אני אוכל לסכם ולומר, קיבלנו 4, 6, ולכתוב את זה כשורה. כי השורה הזו, 4, 6, מנותקת מהחשבון מטריצות שעשינו כאן. פשוט להקפיד על חשבון נכון וכתיבה נכונה של המטריצות כשעושים חשבונות. כשלא עושים את החשבון, שורה ועמודה, זה יהיה אותו הדבר. בואו נסתכל על מספר מקרים מיוחדים ומוכרים של Fn, הקבוצה החדשה שהכרנו, כאשר F הוא השדה R. המקרה הראשון, n שווה ל-2. בואו נראה מה מקבלים. R2, זה בעצם איברים, במקום להגיד A1, A2, בואו נגיד משהו מוכר, XY. רגע, אנחנו יודעים מה זה XY, אוסף כל הזוגות מהצורה XY, זוגות סדורים. מה? זה המישור האוקלידי. נכון. ושימו לב שבמישור האוקלידי יש לנו את החיצים עם האורך והכיוון. זה המקרה הפרטי של חיצים עם אורך וכיוון. זה פשוט R2. אז אתם לבטח גם מכירים את המקרה הפרטי ש-n שווה 3. במקום לכתוב A1, A2, A3, בואו נכתוב את זה בדרך היותר מוכרת לנו. R3 זה כל האיברים מהצורה X, Y, Z, כש-X, Y, Z מספרים ממשיים. מה זה? נכון. זה המרחב האוקלידי. אלה החיצים במרחב שאנחנו מכירים, עם אורך וכיוון. מקרה פרטי של מרחב וקטורי. רגע, אפשר גם לקחת את n להיות 1, ואז יש לנו R1, R1, אבל R1 זה בעצם R. R, כל ה-X, אם כך ש-X שייך ל-R, זה בעצם הישר. R1 זה הישר.
רגע, אבל R זה השדה, ולכן כל שדה הוא מרחב וקטורי מעל עצמו. כשהחיבור ב-R יהיה החיבור הרגיל של השדה, והכפל בסקלר, אני לוקחת איבר מ-R, השדה, וכופלת באיבר מ-R, הקבוצה. ולכן הכפל בסקלר זה בעצם הכפל הרגיל בקבוצה. אז גם כל שדה F הוא מרחב וקטורי מעל עצמו, מעל F. בואו נראה עוד מקרה פרטי. ניקח הפעם את F להיות המספרים המרוכבים, וניקח את V להיות את C2. מה זה C2? זוגות, כי זה 2, של מספרים ב-C. בואו נראה איך זה נראה. הנה C2. כל האיברים מהצורה Z ו-W, כש-Z ו-W נמצאים ב-C. ככה הגדרנו את Fn. הפעם F הוא פשוט C. זוגות סדורים של מספרים מרוכבים. אבל רגע, מספרים מרוכבים, אנחנו כותבים אותם בדרך קצת אחרת, עם מספרים ממשיים. נכון, לכן את C2 אפשר יהיה גם לכתוב בצורה הבאה. A ועוד IB, פסיק, C ועוד ID. כש-A, B, C ו-D מספרים ממשיים. זו דרך אחרת לכתוב את C2 מעל השדה C. כל הזמן אותו שדה שואל אותנו כדולמדה? בהחלט. בדוגמאות הסטנדרטיות, כל הזמן נקפיד על אותו שדה. מה זאת אומרת אותו שדה? שימו לב, כשאני בונה את הקבוצה V, האיברים שלי נמצאים באיזשהו שדה C. כאן אני בונה זוגות סדורים של מספרים מרוכבים, כאן אני בונה שלשות סדורות של מספרים ממשיים וכן הלאה. ויש לנו גם את השדה שמספק את הסקלרים. איזה שדה אנחנו בוחרים? אותו שדה בדיוק. בדוגמאות הסטנדרטיות אסור לערבב שדות. אבל אם רוצים לערבב שדות, צריך להיזהר. בואו נבדוק עכשיו מה קורה כשאנחנו מערבבים שדות. אני אוהבת לקרוא לזה דוגמת הקומבינות. בואו נעשה קומבינות. למה F ו-F? בואו נערבב קצת שדות. אז הנה הדוגמה הראשונה. הערבוב הראשון שאני רוצה לעשות יהיה F שווה ל-C, V שווה ל-R2. כלומר, אני בונה איברים בקבוצה V עם מספרים ממשיים. וכשאני אכפול בסקלר, יהיה מותר לי לכפול אותם בסקלרים מרוכבים, כי השדה F שמספק לנו סקלרים יהיה שדה מרוכב. בואו נראה מה קורה כאן. צריך לבדוק 10 תכונות, זוכרים? תכונות 1 עד 5, אם אתם זוכרים, נוגעות רק בחיבור. השדה לא בא לידי ביטוי, וכבר ראינו שב-R2 הדברים מתקיימים. זה מקרה פרטי של המטריצות. 1 עד 5 מתקיים, אין לזה שום קשר לשדה. זה נכון ב-R2 מעל R, זה יהיה נכון גם ב-R2 מעל C. עכשיו מגיעים לתכונות שבהן בא לידי ביטוי השדה, מ-6 עד 10. בואו נבדוק את 6. האם כשאני לוקחת איבר ממשי, זוגות סדורים של איברים ממשיים ב-R2, ואני כופלת בסקלר C, לאו דווקא ממשי. האם אני אשאר בקבוצה R2? שאלה טובה. אני מניחה שאתם כבר שמים לב שהתשובה היא שלא. כי אם אני בוחרת את V למשל להיות 1-0, ואני בוחרת את הסקלר אלפא להיות I, מותר לי. נכון, מותר לי לבחור את אלפא להיות 7, אבל אם אני נמצאת ב-C, מותר לה גם להיות I. מה קורה עכשיו כשאני אעשה אלפא כפול V? האם אני אשאר ב-R2? אז התשובה היא כמובן שלא. אלפא V זה I כפול 1-0, כשאנחנו כופלים לפי הדרך שבה אנחנו כופלים ב-R2, שזה כמו כפל מטריצות, I 0. זה כבר לא נמצא ב-R2. תכונה 6 לא מתקיימת. אפשר לעצור הכל ולהצהיר שזה לא מרחב וקטורי. ושימו לב, אמנם זה לא מרחב וקטורי, אבל תכונות 7 עד 10, שזה רק קשור לתכונות של הכפל בסקלר עם המטריצות, התקיימו להן. רק תכונה 6 לא מתקיימת. הכל קורה, 7 עד 10 קורה, אבל מחוץ
ל-R2, ולכן זה לא טוב לנו. אז המקרה הזה לא מרחב וקטורי. עכשיו נמשיך עם דוגמת הקומבינות ונערבב את זה קצת אחרת. הפעם ניקח את השדה להיות ממשי, וניקח את הקבוצה שהיא מורכבת מאיברים מרוכבים. C2, זוגות סדורים של איברים מרוכבים, שאותם נרצה לכפול בסקלרים ממשיים בלבד. בואו נבדוק את 10 התכונות. 1 עד 5 כאמור מתקיימות, כי זה נכון ב-Fn מעל F לכל שדה F, לכן גם ל-C2 מעל C. אין שום משמעות לשדה F, שבמקרה הזה הוא C, או יהיה R, זה לא משנה. עכשיו מגיעים לתכונות 6 עד 10, שם בא לידי ביטוי השדה. נתחיל מתכונה 6. עכשיו אני רוצה לדעת האם אלפא V נמצא ב-C2, כש-V מורכב מאיברים מרוכבים, ממשיים או לא ממשיים לא חשוב, מרוכבים, והאלפא חייב להיות ממשי. מה יקרה עכשיו? ממשי כפול מרוכב, מה נקבל? נכון, אנחנו כבר יודעים שנקבל משהו מרוכב, ומשהו מרוכב אכן יימצא ב-C2. לכן הפעם התשובה היא כן. וקטור מרוכב כפול סקלר ממשי יישאר תמיד מרוכב. תכונה 6 מתקיימת. כבר אמרנו ש7 עד 10 בכלל לא קשור, זה תכונות של הפעולות של אלפא כפול V, ולכן גם הם מתקיימו. כל 10 התכונות מתקיימות, ולכן שימו לב, קיבלנו. C2 הוא מרחב וקטורי מעל השדה R. הקומבינה הזו עבדה לנו. רגע, אבל אני לא חייבת לקחת מטריצות C2. אני יכולה לקחת מטריצות מכל סדר שאני רוצה. למשל, מטריצות מרוכבות מסדר 2 על 4, או 7 על 10. לא משנה איזה סדר ניקח. מטריצות מרוכבות יהיו מרחב וקטורי מעל לשדה R. נכון, אפשר לבחור שדה יותר קטן. אם האיברים ב-V בנויים מאיברים בשדה C, מותר לי לראות את זה כמרחב וקטורי מעל אותו שדה C, זה הסטנדרט, או מעל שדה קטן יותר, כמו R או Q. אבל אסור להגדיל את השדה, כי אם זה ממשי, וכאן השדה הוא מרוכב, אני מספקת סקלרים בשדה גדול יותר, אני בורחת החוצה בתכונה 6. הגיע הזמן לראות את ההמחשה שלנו, זוכרים? הנה השדה, אנחנו נשאר עם F להיות שדה ממשי, הנה כל העננים שלנו. בואו נסתכל על הדוגמאות שכבר ראינו, והדוגמאות החדשות שהוספנו הפעם. אז יש לנו את R2, מטריצות 6 על 6 ממשיות, מטריצות 2 על 3 ממשיות, R8, שזה 8 איברים ממשיים, בשורה או בעמודה לא נורא, זה יהיה אותו דבר. מה עושה השדה? כמובן, מספק לנו סקלרים לכולם, אבל עכשיו יש לנו גם את C2 כמרחב וקטורי מעל R. אבל זכרו, עשינו ערבוב בשדות, עשינו קומבינות, זה לא מרחב וקטורי סטנדרטי. זה מרחב וקטורי, אבל לא סטנדרטי. אם אנחנו רוצים לעבוד איתו, אנחנו נצהיר על זה מראש בצורה מסודרת. כל עוד אמרנו C2, זה לא זה, זה C2 מעל C. את רוצה C2 מעל R? חייבים להצהיר מראש, כי זו לא דוגמה סטנדרטית. זהו חברים, עכשיו יש לנו כבר 2 סוגים של דוגמאות סטנדרטיות. מטריצות, M על N, ו-FN. בשיעור הבא נכיר עוד קבוצה של מרחבים סטנדרטיים. זהו בינתיים. תודה רבה לכם.